תרגיל 2. מפעילים ואוחזים את הבאדי וייב והרטט מתחיל לעבוד. הבאדי וייב במקביל לרצפה, מרפקים צמודים לגוף. עמידה ישרה, פיסוק רוחב אגן, ברגליים כפופות, לא נעולות. כפיפה מעלה, תוך כדי נשיפה, ופשיטה מטה, תוך כדי שאיפה. השרירים הפעילים בתרגיל הזה אינם שירי כופפי המרפק, שירי האמה. השירים המייצבים אינם שירי הכתף, הגב, העכוז ופלג גוף תחתון.